everybody put the books on the table. Open page 34. I hope all of it deep. This structure, summers. Okay, we'll do the first one. The top of the assembly. תראה את הדיון במסיבה. Name the board. Who wants to answer these questions? לא. Kobe, stop talking, please. One thing, Kobe, for the zillion time, stop talking, please. What is the barrier? Kobe, your phone now on my table. רק בדקתי מה השעה. הנה, אני נכנס לכיס. מה? כיף? קובי, תביא את הפלאפון ברגע זה. מה? מה כן אתה? Okay, number 2. Okay. And you need to... קובי, אתה ראיתי עכשיו לא מנהל. אבל זה לא הייתי אני, המורה. עזוב אותי, אל תיגע בי, עזוב. עזוב אותי כבר, עזוב אותי, חתיכת זבל, מורה זבל. זה מה שאתה מסכן עם הילדים שלך, שצריכים לסבול אותך קרובו. עזוב אותי כבר! תסתום את הפה שלך, חתיכת זו. רמי, המורה, לא שמעתי. חתיכת מה? קובילה, אני הולכת למנהל. תסמוך עליי. לבוא? אפשר? תודה. אמא של מי את? אמא של קובי. קובי. קובי, את יכולה לשבת, כן? אני מבינה שמה שקובי שלי עשה היה לו בסדר, והוא הבטיח שלא לעשות את זה שוב. אבל המורה היכה אותו, הוא עיקם לו את היד. כשקובי שלי חזר מבית הספר, הוא הראה לי את הסימן האדום על היד. פשוט לא האמנתי. מה זה, מורה שמכה תלמידים? רמי המורה טוען שהוא בכלל לא נגע בו. אני שולחת את הילד שלי ללמוד בבית הספר כשאני יודעת שכאן הוא בטוח. אני אפיץ את זה לתקשורת, אני אתבע את בית הספר. מה זה? מורה שמכה תלמידים, בושה וחרפה למערכת החינוך. אין שום צורך בתביעה והפצה לתקשורת. אני מבטיח לך שאנחנו נטפל בזה. אני דורשת שהמורה הזה יפוטר עוד היום. לאן הגענו? מורה שמכה תלמידים, לא בבית ספרנו. אפשר קצת? תודה. אני דורשת, יפוטר עוד היום, המורה, עוד היום יפוטר. מה זה? עכשיו חרפה. מופעלים עליי לחצים רבים. האמא של קובי באה, אימה להפיץ את זה לתקשורת. אני לא יכול לעשות לו כלום, הוא בסך הכל עוד נער. הוא לא באמת ידע מה הוא עושה.
נאלץ לפטר אותך. אתה יכול לקחת את הדברים ולעזוב. קובי, אני דורש התנצלות. התנצלות? בחלומות שלך. חי בסרט.